שלום, ברוכה הבאה למדיטציה לחיזוק האהבה העצמית והביטחון הפנימי. אני מזמינה אותך לשבת בנעימות או לשכב בתנוחה שנוחה לך, במקום שנעים לך. לעצום את העיניים בעדינות, לקחת נשימה עמוקה דרך האף, להחזיק אותה לכמה שניות ולהוציא באיטיות דרך הפה. אנחנו ניקח עוד 2 נשימות כאלה. כשאת לוקחת אוויר, תרגישי איך הבטן שלך מתנפחת, וכל האוויר שנכנס מכניס איתו אנרגיה טובה ונעימה, רכה, אוהבת, עוצמתית, מחבקת, מרפאה. ובכל נשיפה את יכולה להרגיש איך את מנקה את הגוף שלך, את הלב שלך, את הראש שלך, מדפוסים מעכבים, מאנרגיות שליליות. תרגישי איך הגוף שלך נרגע, משתחרר, שוקע בכבדות. תוך כדי שאת לוקחת את הנשימות האלה, הטובות, הממלאות, את יכולה להרגיש את ההרפיה מטפסת ועולה דרך כל האיברים בגוף שלך. היא מתחילה מהרגליים, מהקרסוליים, אל השוקיים והברכיים, עולה אל הירכיים ואל האגן. את יכולה לתת לה כמה רגעים באגן, לשחרר את כל האנרגיה הדחוסה שנמצאת שם, לתת מקום לפוטנציאל האנרגיה שרוצה לפרוץ משם, לטפס אל הבטן התחתונה, משם אל הבטן העליונה, דרך מקלעת השמש, אל צ'קרת הלב. תני לה להסתובב שם, לפזר שם שלווה, רוגע ואהבה, רכות ועדינות. את יכולה להרגיש שהיא עוברת ועולה אל הכתפיים, גם שם יש הרבה אנרגיה דחוסה. היא מרפאה אותם, מרגיעה אותם, מסירה אחריות, ממלאה באהבה. אולי אל הגרון, אל הפנים, מרפאה את כל השרירים, את הלסת, את הלחיים, את הקיבוץ בין הגבות. וכמו ריצ'ראץ', היא נסגרת בקודקוד הראש, דרך צ'קרת הכתר. את יכולה לקחת עוד נשימה עמוקה, שמרככת אותך פנימה, אל תוך הלב שלך, אל תוך מרחב פנימי, חמים ובטוח. מרחב שבו את בדיוק כפי שאת, מספיקה, שלמה ואהובה. דמייני אור שעוטף אותך, כמו שמיכה, אור של אהבה, של קבלה, של ריפוי. תתחילי לנשום אל תוך הלב. תרגישי אותו פועם, שלם וחי. את יכולה לראות את כל חדרי הלב, כמו החלקים הפנימיים שקיימים בתוכך. החלקים האמיצים, הרגישים, הרכים, הבוגרים והילדים. כולם מתקרבים, יושבים איתם.
ואת מחייכת אליהם, והם מחייכים אלייך. ועם החיוך הזה, אני מזמינה אותך לחזור אחריי, בשקט בשקט בלב. אני אוהבת את מי שאני. אני בטוחה בעצמי. אני ראויה לאהבה, בדיוק כפי שאני עכשיו. טוב לי להיות אני. אני מכבדת את הרגשות שלי. מותר לי להרגיש הכל. רגש הוא עוצמה. אני סולחת לעצמי על כל מה שלא ידעתי. אני מכבדת את הדרך שלי, את הקצב שלי. אני גאה בדרך שעברתי. אני רואה את הטוב שבי, ומאפשרת לעצמי לפרוח. אני מתייחסת לעצמי בעדינות. יש לי מקום. אני תופסת מקום. אני בוחרת להיות החברה הכי טובה של עצמי. אני לומדת לאהוב את עצמי יותר ויותר, בכל יום, בכל רגע. אני מחוברת לאור שבי, לעוצמות שלי, למתנות שהבאתי איתי לעולם. אני מספיקה, גם כשאני לא עושה שום דבר. אני מקבלת את הגוף שלי באהבה. אני אוהבת כל חלק בגוף שלי. אני מרשה לעצמי להיות בדיוק מי שאני. אני מביאה ריפוי לתוך חיי. אני בוחרת לדבר לעצמי בקול רך ומעודד. אני זורחת מבחוץ ומבפנים. אני משחררת ביקורת והלקאה עצמית. אני בוחרת לראות את היופי והטוב שבי. אני חשובה, אני שווה, אני נוכחת. אני לא צריכה להיות מושלמת, אלא שלמה, כדי להרגיש אהובה. אני מתירה לעצמי לנוח, לחלום, להרגיש. אני שייכת. אני אהובה כפי שאני. אני בוטחת במסע שלי. אני רואה את עצמי בעיניים טובות, באהבה. אני אור בעולם הזה. ועכשיו, את יכולה לקחת עוד כמה נשימות עמוקות. להרגיש איך בכל נשימה את מטמיעה ומקרקעת את המשפטים האלה בתוך כל התאים בגוף שלך. את חלק מהם והם חלק ממך. כל מילה מרפאה את הלב שלך, מרחיבה אותו. כל נשימה מעגנת את האמונה. אני בטוחה, אני אהובה, אני וזה מספיק. תישארי עוד רגע, תנשמי. וכשאת מרגישה מוכנה, את מוזמנת לאט לאט לחזור לכאן ועכשיו, עם תחושת רוך וידיעה ברורה. האהבה שאת מחפשת היא את, והיא תמיד כאן. תפקחי את העיניים ותדעי שאת יכולה לחזור להקלטה הזו בכל רגע שאת רק צריכה.